שלום חברות, חברים, מאזינות, מאזינים. אנחנו בג'ם השבועי, הפעם עם רן שפירא ולהקתו. אנחנו, זה דוד מימוני על הסאונד. תשאיר עוד קצת מוזיקה ברקע, שלא... רוני שמואלי, יובל סיסו בהפקה, חגי גור, בן אשר, נועה פורט, גיא ביו, מיקה פילדוס, סליחה. כל אלה צלמים, ואנחנו רוצים להודות במיוחד לאולפני הנובה, לשימון אבוטבול, טל, ולאולפנים, ולתמיר גרוס, עוזר טכנאי, וניתאי שם טוב, טכנאי, הקלטה, וניהול במה. כל זה, כולנו התאספנו בשבילכם חברים, תודה רבה שבאתם, ושלום. ושיר בעצם, לא שלום. שלום. ואני עכשיו מתחיל לרוץ, כואב לי כבר בכל הגוף, אז תצלם אותי מרים שואל עד כמה נעלה ואיפה סרט הגזירה אני יושב בינתיים בין האחרונים עוד מחכה ליריעה קצת מתייבש לי תחת עץ זורק למעלה אבנים כולם עקפו אני מפיל עוד אנשים ואני עכשיו מתחיל לרוץ כואב לי כבר בכל הגוף אז תצלם אותי מרים ידיים בשור השנייה היא התיישבה עיתון קטן היא מחזיקה היא מסתכלת קבל את כל האנחות עוד מעט היא גם תתחיל לבכות מהבובה שנפגעה לה מהאושם עוד שעה ועוד כדור מקסים הם נהנים אני כבר פה עוד מעט חותך והיד שלו עכשיו מתחיל לרוץ כואב לי כבר בכל הגוף אז תצלם אותי מרים ידיים בשור השנייה היא מתיישבה פתאום קטן היא מחזיקה היא מסתכלת בכל הגוף אז תצלם אותי מרים שוב, אהלן, ברוך הבא, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. קודם כל, תודה מיוחדת לשי ברוך, כי המתופף המקורי
שהיה צריך להיות פה, אסף רייס, לצערנו אסון במשפחה ו... כן, משתתפים בצער המשפחה כמובן, שזה הדבר הכי חשוב, ותודה לשי שקפץ ברגע האחרון ובא לעזור לנו. כן. תודה שי. תודה רבה שי. מי שאר האנשים פה? אוקיי, הקלידים ושירה שלנו את איתי בן מרגי. שהוא בעצם גם המפיק שלך כבר כמה שנים טובות. כמה שנים טובות, הוא חלק בלתי נפרד מכל המוזיקה שלי בעצם מההתחלה, מהאלבום הראשון. לא נכון. כן, כן. בראשון זה היה, איך קוראים לו? טל סגב. טל סגב הפיק, אבל הוא מהאלבום הראשון איתי איתי. איתי מנגן, הוא האלבום הראשון, שר באלבום הראשון, והוא חלק בלתי נפרד מהכל. על הגיטרות עופר קורן. גם ביחד אנחנו מנגנים בערך 15 שנה, משהו כזה, אני חושב. נכון? סיים וויד אבי חזות, על הבאס. ושוב, אני אומר את זה, אני אומר את זה כל פעם במפגשים האלה, מאוד קשה לעבור לסדר היום על החטופים והמפונים והקורבנות ותקופה איומה. היתרון שלך, כמו שאמרתי למפיקה, יבוא מישהו חתיך ועצוב. אוי ואבוי. המון מהשירים שלך עצובים. יש הרבה כאב. אני חושב שהשירים, לפחות מהצד שלי, נועדו להשליך עליהם כאב. אחרת מה הטעם בהם? כן. אני לא, לא התלוננתי, אמרתי... אתה, אני מאוד מקנה במי שכותב שיר שמח. זה... אין לי את הסקיל הזה. כן. אבל מה ששמענו עכשיו, מתחיל לרוץ, זה מ-2005. נכון. וספר קצת על האלבום ההוא. מי היית? איך הגעת אליו? הייתי ילד שלמד ברימון, והתחיל להקליט אלבום ראשון. ילד. ילד, היום אני מסתכל על זה, זה נראה לי ילד. כן. אתה, סיימתי צבא בנחל, היינו בגדוד 50 בנחל, סיימנו שירות, יום אחרי השחרור נרשמתי ברימון, למדתי, ותוך כדי התחלנו להקליט את האלבום הראשון בעצם. כמו שהזכרת, טל סגב, חבר יקר מאוד, עזר להפיק אותו, ובאמת האלבום יצא ב-2005, ויצא בהפצת עד ארצי, אם אני זוכר נכון, ושם זה התחיל. אחרי זה התגלגלתי למקומות אחרים, אבל... זהו, אז באלבום ההוא, מבחינת החיים שלך, המשפחה שלך, אני נכנס למקום הזה, כי זה חלק מרכזי בכל הסיפור שלך. אתה נשוי, יש לך ילד, או... אני נשוי עם ילדה קטנה ומתוקה בשם מיה, שהיא עוד מעט בת 13, עוד חודש. כן. גיל לא פשוט. והכל בסדר מבחינת החיים? אומרים תודה על מה שיש. כן. ומקווים תמיד לטוב. נסיבות חיי לא הקלו איתי, בוא נגיד ככה, עם המשוכות שהציבו לי. אבל המשוכה המרכזית שזה המצב של אשתך. אשתי ילדי אהובה, אהובה שלי אחרי... זה התחיל אחרי זה, או שזה היה כבר אז? לא, אחרי הלידה היה אינסידנט רפואי מאוד מאוד משמעותי, שהותיר אותה עם נזק לא קל, שבא לידי ביטוי בפן בעיקר הקוגניטיבי, ומאז אנחנו די נלחמים על עצמאות שלה, על עצמאות שלנו כמשפחה, ובכלל, החיים מנקודת מבט שונה לגמרי, אתה מקבל... אתה יודע, היום יותר קל להגיד את זה, כי עם כל מה שקורה, אנשים מקבלים פרופורציה אחרת גם משל... ברור. אין מישהו שזה לא נגע בו. אני עברתי את זה בגיל יותר מוקדם, בילד בגיל 30. יש שם שיר סיום באלבום ההוא. כן. שהוא גם הוא די קודר ו... תראה, כתבתי הרבה שירים שאחרי מה שקרה, תראה, האלבום יצא ב-2005, ומה שקרה, קרה ב-2010. זאת אומרת, המון שירים ברטרוספקט נראים לי פתאום קשורים לעניין, כן. אבל נכתבו מעצמם, אז אולי זה משהו ש... כן. אתה יודע, תקרא לזה גורל, או תקרא לזה משהו שכתבת עצמו, אבל מבחינתי הכל קשור, הכל מחובר. אז אחרי שקרה מה שקרה עם בת הזוג שלך, אתה הפסקה בקריירה. של הרבה שנים. תראה, אנחנו גרנו בבית חולים בערך שנתיים. כן. מצאתי את עצמי ישן בבית חולים, ומנגן אמנם בגיטרה לאשתי ולחולים אחרים, אבל, והמוזיקה הייתה חלק תמיד, אבל לא חשבתי בכלל על קריירה שלי, להמשיך לנגן, להקליט, זה בכלל לא היה במחשבה. זה חזר בכיוון 2014. זאת אומרת, שם באמת אמרתי שאין לי ברירה.
אומרת, אני חייב את זה, זה חלק מהחבל הצלה שלי. טוב, נשמע עכשיו כמה שירים מ-2014. כן. באלבום שקוראים לו? ערב של תרבות. זה נקרא בלוז לילי. חודר פנימה, זה עוד להיות חיוך בתוך תמונה, סלון, קירות ודלת שנפתחת, יכול להיות היום זה משתנה. הגג האור נקי זוכר את הילדות שלי ואת את כל הזמן נוגעת יכול להיות שזו את פה לידי בשבילי הכל השתנה בקלחת עצים זורקים עלים של תזכורות העת נובע ממני אל הדעת שלא אשכח לראות את השדות בשבילי הכל השתנה חוזר ועוזר אבל כמה שאני נהנה זו מלחמה לפעמים לדעת לאור זה ניצחון אינסופי לשמור קרוב, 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 קרוב.
איך זה קורה? זאת אומרת, המעבר בין בחור שיושב בבית, בבית חולים, וכותב לעצמו שירים, ועד שזה נשמע ככה. וואו, קודם כל, איך זה קורה שאתה מנגן שיר, ואחרי זה מדבר שיחה נורמלית, זה קשה לכשעצמו. מי אמר שזה נורמלי? כן. איך זה קורה? אני חושב שזה פשוט קורה מעצמו, אני לא... זה עבודה קבוצתית? אתם עושים עיבודים ביחד, או אתה ומרגי? או... בדרך כלל זה מתחיל איתי ועם איתי, אחרי זה אנחנו נפגשים בחדר חזרות עם כולם, מנגנים, ואחרי זה הולכים להקליט משתדלים ביחד, ואם לא, מתפצלים בימים... כן, מנסים לשמור את זה... לא שמעתי ממה. משתדלים לשמור את זה שם, שזה יישמע עליי וישמע אמיתי, אנחנו מאוד מאוהבי הרוק של פעם, שעושים רקורד ומקליטים, אנחנו לא שם היום, אבל אנחנו מנסים. איך האישה? אהבת חיי. לא, זה ברור. זה די ברור גם שמסתכלים על מה אתה כותב לה. אבל היא מגיבה למוזיקה? בטח. מוזיקה, אני לא יודע מי לא יודע, אתה אולי כן יודע, מי שמבין בדברי זיכרון, הוא נמצא במקום אחר, הזיכרון המוזיקלי שלנו הוא במקום אחר לגמרי, ואדם יכול להיות לו בעוד זיכרון, אבל במוזיקה הוא זוכר הכל. ואשתי ילדי היקרה... כולל מילים שכתבת? מה זאת אומרת, היא תשמע שיר חדש ברדיו, שיר שאני אשים לה חדש היום, מחר היא תשאיר אותו. אין עם זה שום בעיה. במוזיקה, אני אומר תמיד, במוזיקה אין נזקים. זאת אומרת, בעולם של המוזיקה אין מגבלות ואין נזקים, ובגלל זה אני רוצה להיות כמה שיותר שם. וחוץ מהמוזיקה, יש שינוי במצב של בן אדם שנפגע בכל כך מזמן? יש דינמיקה תמיד לטובה, היא דינמיקה מאוד קטנה, כי שיקום בתחום הנוירולוגי הוא שיקום מאוד מאוד איטי, אבל תמיד יש דינמיקות כאלה לטובה, יש ימים מצוינים, יש ימים פחות טובים, אבל אתה חי, אתה מקבל נקודת מבט שונה לחיים, זאת אומרת... זה אתה, אני שואל קצת עליה, איך היא, אם אתה מרגיש שהיא, שבה יש תקווה. היא התקווה. מה זאת אומרת, היא התקווה. החיוך שלה בבוקר, החיבוק שלה, היכולת שלה לקום ולעשות מה שצריך, ולשמור על העצמאות שלה ועל החיים שלה, וזה משהו שהוא קטונתי. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם שעובר מה שעובר ועדיין נלחם, ועם כל הקושי, אתה מוצא את החיזוק בזה. אתה חייב למצוא את זה, אחרת אתה פשוט לא תקום. יש לך שיר שתכף נשמע. כן. שמדבר על... פיצול אישיות מסוים. אתה מדבר על סכיזופרן, אני מניח, כן. בין מה למה? תראה, יונתן גפן אמר שאתה יודע, אסור להסביר שיר. שיר, אם מסבירים אותו, הוא חולה. אז אני לא אסביר. בייחוד במחלה כמו סכיזופרניה. אני חושב שכאילו השיר הזה פחות בא לבטא משהו ספציפי. זה לא משהו רפואי, זה יותר תחושתי. זה מאוד תחושתי, זה מאוד בא לידי ביטוי בחיים שלי, כמישהו שהוא עושה דברים שונים מאוד בחיים, ביום יום ובלילה, ואני חושב שהוא מתאים להמון המון אנשים, שהם חיים בצורה מסוימת שהם חייבים, ובצורה מסוימת שהם היו חולמים, והדואליות הזאת היא נכונה לכולנו, לא משנה איך תקרא לה בשיר. בוא נשמע, ואחרי זה תסביר מה הדבר השני שאתה עושה. אוקיי. התלבשתי יפה, אמרת שיש משהו שחשוב שדע. שוב הבאתי רק בך, התחלנו לגעת, הרגשתי כמו משוגע. Lord
שקרו לי לא הכל, רק תגידו לי שהכל היה סתם חלום בלהות שכזה אני לא מטורף איך אמרתם קוראים לזה סכיזופרן כמה קל להגיד במילים שאני סכיזופרן למה לא אמרתם לקודם שאני סכיזופרן מאוחר אי אפשר לתקן אני סכיזופרן כמובן שאני לא אשם נשארתי לבד מה העסק שאת לא פה עכשיו לידי לא ידעו לעולם היינו יחדיו ועכשיו אני סכיזופרן כמה קל להגיד במילים שאני סכיזופרן למה לא אמרתם לקודם שאני סכיזופרן מאוחר אי אפשר לתקן אני סכיזופרן כמובן שאני לא אשם אז מה הצד השני? שהוא לא המוזיקה? אתה מדבר עליי? לא, על אחותי. אין לי אחות. הדיי ג'וב שלי הוא עוסק בלעזור לאנשים לממש את הזכויות המשפטיות שלהם שהם נפגעו בנזק גוף או בנפש. במילים פשוטות, עורך דין. במילים פשוטות, אתה עושה בשני הצדדים, בשתי הפעילויות אותו דבר. מה אני אעשה? אם אתה נכנס לעומק אפשר להגיד שכן, אבל אתה יודע, זה זה הפרנסה. זה התחום שמצאתי אותו כרוק אנד רול של המקצועות, אז נראה לי מתחבר. אתה יכול לשמור על היצירתיות שלך, אתה יכול לעזור לאנשים, ואתה יכול לקבל מזה גם. זה איפשהו דומה למוזיקה, למרות שזה נראה להמון אנשים מאוד רחוק. וזה משהו של השנה, שנתיים האחרונות, או זה הרבה זמן אתה ככה? עוסק בזה. אותו זמן בערך, אחרי שלמדתי ברימון, בסוף רימון התחלתי ישר ללמוד משפטים, זה היה בסוף האלבום הראשון, זאת אומרת, זה היה תמיד במקביל. אוקיי. ואיך מתנהלים עם המצב המיוחד בבית, מבחינת קריירה, מבחינת, לא יודע, לצאת להופעות, כל ההתנהלות?
דיברנו על זה קודם, יש פרופורציות, יש דברים יותר חשובים ויש דברים שפחות חשובים. קודם כל הכי חשוב זה הבית. חשוב זה האישה, הילדה, הבית שעובד ומתפקד ומתקיים. דרך אגב, הילדה, אתה קודם אמרת את השם שלה, שרח. מיה. מיה. כן. וזוגתך? אלדנה. איזה מין שם זה? ארגנטינאי. אה, אוקיי. שם ארגנטינה. והילדה, כמה הם... כמה היא מכירה, כמה היא מודעת ל... מודעת להכל, היא בוגרת מאוד, היא מתנהגת כמו ילדה בת 18, אני חושב. אז בגלל שהדבר הכי חשוב זה הבית, אתה מרגיש שזה מפריע לך? אני רוצה להגיד שההופעות שלך הן לא רבות, ופעם האחרונה שהזמנו אותך פה לסשן, זה היה בעשירי באוקטובר. חכיתי שתגיד את זה, שתציג... מה אני אעשה? זאת המציאות. תציג אותי כגורם, כטריגר. אתה לא גורם, כי אתה... אם היינו מזמינים אותך בשישי וזה היה קורה, טוב, לא משנה. בקיצור... איך הפעילות באמת מבחינת הופעות? אתה מופיע הרבה? כן, אני משתדל להופיע, רוצה מאוד להופיע, זה לא יוצא הרבה פעמים מסיבות כאלה ואחרות, אבל הופעות זה הדבר האמיתי, אפשר לברוח מזה, לכן הרצון הזה תמיד קיים. בנסיבות שלנו, גם הנסיבות האישיות שלי וגם הנסיבות במדינה, זה קצת... קשוח להרכב שלנו, אבל זה, בוא נהיה אופטימיים. כן. זה עוד יקרה. עצם הקיום שלך זה דבר אופטימי. הקיום שלי, אתה רואה אותי כאדם אופטימי? את זה שאתה מצליח, למרות כל המצב המחורבן הזה, לעשות 3 אלבומים, לעשות עוד שירים, זה בעיניי... אמרתי לך, המוזיקה היא... משהו שמעורר תקווה. אולי אתה יכול להבין, הכוח שיש בזה... כל בן אדם יכול להבין. מי שאוהב מוזיקה בעיקר יכול להבין שיש בכוח שאין בשום תרופה אחרת, וזה ממש אמיתי, אצלי זה עובד ביום-יום. יש שיר שאתה לא תשיר פה, שנקרא מלכת העולם. כן. ואתה אומר שם, הגוף זוכר. הגוף זוכר. ואני מאוד מאמין בזה. אני מאמין שיש דברים שאנחנו מכירים וזוכרים, אפילו שזה לא במודע, זה יש שם... זה כמו שאנשים שיש להם אלצהיימר להבדיל, פתאום יכולים להשאיר השירים מהילדות. זה בדיוק זה, הגוף שלנו יש בו זיכרון פיזי. זאת אומרת, לדוגמה שאתה נוהג היום, אתה עובד באוטומט, אתה לא באמת חושב על מה שאתה עושה. תת מודע עובד לבד, אז אתה צודק. המוזיקה זה חלק מזה, המוזיקה קיימת, וזה מראה גם על העוצמה שלה, שעובדה שהמוח מחליט לשמר את המוזיקה על חשבון דברים אחרים. נשמע עוד שיר מערב של תרבות. קדימה. והוא יהיה? שקיעה אחרונה. צודק. ילדתי זה הזמן שהגיע לחיתו חלקי את יופייך קצת ארוך אכל דאגה יפתי זוהי דרכך הטבעית עיסה חפי בה עיסה חפי בה שלח את האשליות תכוון את דרכי אנחנו מתרחקים האם את רואה אל תפקי יפתי זה גורלי זו השקיעה האחרונה חילך ילדתי זה העולם שהגיע לחיתו חלקי את יופייך
קצת עמוק, אכל דאגה יפתי, זוהי דרכך הטבעית, איסך אפי בה, איסך אפי בה. שלך את האשליות, תכוון את גופי, אנחנו מתרחקים, האם את רואה? אל תפקי יפתי, זה גורלי, זו השקיעה האחרונה. דור, שהיא חברה שלך וחברה שלי, הזכירה לי שב-2014 שוצאת את האלבום הזה, השני, נשמעתי בסיכום השנה את השיר כאב. נכון, נכון. אתה זוכר את זה? בטח שאני זוכר את זה. כן, אני לא זוכר את זה, אבל היא אמרה שזה... ואמרתי, מאוד. וואו, מי שמשמיע את השיר הזה זה מישהו שבאמת מקשיב. כן. כי זה שיר שצריך להקשיב לו, זה לא שיר ששעובר ליד האוזן. כן, אני מקשיב. אתה באמת מקשיב כנראה, קוטנר. כן, לפעמים. וגם שמתי לב שאתה ביחד עם איתי בן מרגי, עבדתם, למשל, זה שוב, זה נועה גילטני, אני לא זכרתי את זה בכלל. נועה מלשנית. מלשנית. היא תחקרנית. נועה היא לב גדול, היא לא מלשנית. היא הזכירה לי את אריק סיני. נכון. זאת אומרת, עשית את התקופה שעשיתם ביחד, שירים לאחרים, מה הלך שם? כן, אריק, שני שירים. שני שירים שלנו, אריק גם ולס אחרון מאלבום הראשון, אריק קליט והוציא. ואל תדברי חלומות. ואל תדבר חלומות, שזה שיר שישר נדבק עליו. אפרופו אריק סיני, כן. מה זאת אומרת זה? זה היה התחלה של לעבוד עם אנשים אחרים? לא, פשוט הוא התארח באחת מההופעות שלנו, וזה שיר אחד, הוא מאוד אהב את השיר הזה, ואף פעם לא הוצאנו אותו, וככה זה התגלגל לזה שהוא הקליט אותו, ואז נשארנו בקשר, הרי אדם מקסים, קשה לו להישאר בקשר איתו, וככה התגלגל אליו השיר השני גם, והוא פשוט הקליט אותו. אפרופו, אריק סיני, בהתחלה הוא היה שר שירים של שלמה ארצי. וואה. שלמה כתב לו את השיר. זה שיר פרידה. כן. נכון. ועוד, יש כמה. ופתאום אתה הקלטת השנה שעברה שיר של שלמה ארצי. לילה לא שקט. מה פתאום? באיזה הקשר? בהקשר של יום הזיכרון. יש לנו חבר מאוד טוב מהלימודים שבצוק איתן נהרג. יאיר אשכנזי, זכרו לברכה. ופתאום זה ככה מאוד התחבר. רציתי מאוד להקליט שיר לזכרו. ובחרנו את השיר הזה, ופשוט קלטנו אותו, בלי קשר לכלום. פשוט היה צורך, הגיע מצורך. ב-2021 הוצאת האלבום שלישי. כמה שורות. כן, ויש באמצע איזה EP. נכון. שדווקא לא בחרת הרבה שירים מתוכו, היום. יהיה ביור. אתה אומר... לא, עזוב את ה-EP. מכמה שורות? כן.
לא חשבתי למה, פשוט בחרנו שירים, אתה צודק. יש שם המון שירים אוהבים שאם תיתן לי עוד שעתיים, אני אעשה אותם באהבה. כך, מה עכשיו? אנחנו חכה. למה? אני לא יודע למה, אבל השיר, האלבום הזה קיבלתי המון המון תגובות טובות עליו. אני חושב שפעם ראשונה מכל האלבומים, ממש הרגשתי מין אפקט כזה מהצד השני, שאמרתי, וואו, אני לא יודע איך זה הגיע יותר, אבל האלבום הזה עשה משהו. ובציפייה לאלבום הבא. יש גם שירים שאתה חוזר עליהם, נכון? שהיו בהתחלה ואתה מקליט אותם שוב. כמו למשל. איזה קטע קישור. תשמע, אתה... מה, זה לא חוכמה. איך חשבת על קישור כזה? אני פשוט חושב שזה רמה מעל. זה רמת חשיבה 5. אני, כן, אני גאון. בצנוע. כן. כן, יש שירים שקלטנו באלבום הראשון, שהיינו מאוד ילדים קטנים, וכשגדלנו, השיר הזה נשאר וקיבל קצת ספקלריה מאוד בוגרת יותר, ורצינו להקליט אותו גם בצורה בוגרת יותר, ולכן עשינו... על איזה שיר מדובר? יש גם מתחיל ערוץ שעשינו אותו בהתחלה, וגם שיר שנקרא שר לך, שזה שיר, אחרי הסינגל הראשון שיצא מהאלבום הראשון. אז עשינו אותו שוב, ואני מניח שאתה מוביל אותי אליו, כי אנחנו ננסה אותו עכשיו. וואלה. או שזה אני עשיתי את זה. לא. Great mind. טורף. Think alike. וביום מן הימים מסתכל לאחור וסופר לי שעות שעברו כמו לא כיוונתי שעון במרוץ אחרי נייר חוטף עוד שבט משומר ומקשיב עד זוב דמעות כמו לא עברתי לילו הייתי שר הייתי שר לך אז אולי הייתי שר לך אז אולי למסגרת הייתי שר לך אז אולי הייתי שר לך אז אולי הייתי שר לך מרחוק למסגרת התקוות וביצוץ של מכונה מצית את כל ההילולה משקר את עצמי לראות שלא השכלתי לחיות איש קטן בעלתם תוך שדות של גאולה מחפש לי מהות עוד לא עבדה לי הזכות הייתי שר הייתי שר לך אז אולי הייתי שר לך אז אולי שר לך אז אולי
איתי, לא שרקת בסוף השיר. הייתי שר לך. סליחה שאני כל מה חוזר לנושא הזה של מה קרה לאשתך ובתך. כן. כי זה נושא שמאוד מעסיק אותי בחיים שלי גם. ואני חושב שהרבה אנשים. יש תקווה שהחיים יהיו לגמרי רגילים? זאת אומרת, יש איזה צפי רפואי או פטנטים, או שיטות, או אלטרנטיביות. תראה לי בן אדם שאין לו תקווה, ואני אראה לך בן אדם שלא חי. לא, אני מדבר, אם הרופאים אומרים, זה ייקח זמן. אתה יודע, יש פגיעות בראש, במוח, שלוקח לפעמים 15-20 שנה. בגלל זה אני שואל. אין גבול ליכולת של המוח לשקם את עצמו. זה, כמו שאומר המשפט, שיקום אמיתי הוא שיקום איתי. אין גבול. מצד שני, אתה גם לא יודע לצפות שום דבר. אתה פשוט עושה את המקסימום שאתה יכול. ואתה מקווה לטוב. יש שיר שאני ביקשתי במיוחד את השיר. נכון. שהוא לא היה בליינאפ שאתה תכננת. נכון. אתה מגיע אליו עכשיו, לפני השיר? כן, כן. אוקיי, טוב. לפני הסיום הדרמטי. אוקיי. סיום דרמטי. סתם. שאתה אומר שם לרגע קטעית. כן. יש באלבום שיר שנקרא לרגע קטעית. כן, זה, אתה יודע, מציף. זה קורה? שפתאום לרגע קט אתה רואה... קודם כל זה קורה במציאות, כמו שאתה אומר לרגע קט היית, וזה קורה בראש שלי לרגעים הרבה יותר גדולים. זה קשה, תשמע, זה מצד אחד מאוד מאוד מחזק, מצד שני, יש בזה משהו מאוד מלנכולי. אבל הרגעים האלה הם הרגעים שאני צובר. הם רגעים ששווים הכל בעצם. אוקיי, אז זה שיר בצרפתית שנקרא... יביאור. אז נעשה את יביאור. שי. יהיה ביום, גם אם הכל יקה בעוז, יהיה ביום, בתוך דרכי הזיכרון שעוד ישוב, אני אמצא לי את ידך. יהיה ביום, מכל הסערות החושך הגדול, מעין המחובים אדע את החלום, איתך עד כלות. יהיה בי, יהיה בי יום. ילדה שלי, את קצת קטנה בכדי לראות את דמעתי, במגפי עצבות אפתח לך את דלתי, שרק אדע לשמור. יש מנגינה שרק רציתי לנגן עם בו פנייך, וישקוע עכשיו בתוך אוויר, עד אבוא אני אליי. יהיה ביום, גם אם הכל יקה בעוז, יהיה ביום, בתוך דרכי הזיכרון שעוד ישוב, אני אמצא לי את ידך. יהיה ביום, מכל הסערות החושך הגדול, חווים אדע את החלום, איתך עד כלות. יהיה בי, יהיה בי יום. הכל נפתח,
שנים יביאו את יופייך אל העולם. תדעי מה שבפנים הוא בהכרח קיים. תדעי מה שבפנים הוא בהכרח קיים. הכל נפתח, שנים יביאו את יופייך אל העולם. תדעי מה שבפנים הוא בהכרח קיים. תדעי מה שבפנים הוא בהכרח קיים. שיר גם לילדה וגם לאישה וגם לאמונה שיהיה בסדר. וגם לכל המדינה שלנו, אני חושב היום. אמן. נראה לי זה מאוד מתאים, אמן. תודה רבה שבאתם חברים. תודה רבה שהזמנתם. אני אפרט, שי ברוך. ואנחנו שולחים חיבוק לאספיס, שנבצר ממנו לבוא. אבי חזות על הגיטרה בס. פופ קורן, אופר. איתי בן מרגי. אומרים מרגי או מרגי? מרגי. איתי בן מרגי. הוא אומר לך מרגי, אתה אומר מרגי. אה, לא, לא, אני לא שומע, אני רק... כמו טורקי, אפשר לכתוב את זה עכשיו. אוקיי, אני לא כותב. זה שם בינלאומי. אוקיי. ואתה, איך קוראים לך אתה? רן שפירא. רן. אז תודה רבה, ונסיים בשיר יחסית ביותר חדשים, נכון? נכון, אין מקום. שיהיה לכולנו מקום, שתהיה לנו שנה מלאת בשורות טובות לכל המדינה שלנו. שיהיה שקט ושנוכל להתמקד במוזיקה ובאהבה, אמן. כל הסודות נפרצו, הספרים פתוחים לכל המבקש, סוד כמוס לא יכול לגלות, בחלון אין חדש, תחת עץ התפוח נרכב, הימים מחישים את הלב שצורח, תגביר ילדות, תשרוף את השקט. אין מקום פה להיות, אני מקור שסוחף אותי אל היום, בו היית שלי שם אטום, מתח לא אני מנסה לא למכור מוסר בקלות, לו יכולתי קצת רוח שטות, לא מבין איך אליי גד נשאר איתי גם סולם, אני לא רוצה לרדת, מסתכל על מקום, כמה אופק החלום מייצר לנו ברגע אושר קטן, והלב שצורח, תגביר ילדות, תשרוף את השקט. סוחף אותי אל היום, בו היית שלי שם אטום, מתח לא אני מנסה לא למכור מוסר בקלות, לו יכולתי קצת רוח שטות, לא מבין איך אליי הגעת, שריתי גם להיות אני עם הקור שסוחף אותי אל היום, בו היית שלי שם אטום, מתח לא אני מנסה לא למכור מוסר בקלות, לו יכולתי קצת רוח שטות, לא מבין איך אליי הגעת, שריתי גם אם
חברים. תודה רבה, קוטנר. ותודה לכל החבר'ה שלי פה, לשם. וואו, זה צוות מתוחד. תודה לכולם. תודה רבה.